טוב, שלום וברכה. היום אנחנו ניתן שיעור מסע בממלכת יהודה. כלומר, אנחנו נלך בסיור באתרים ארכיאולוגיים בממלכת יהודה, ואנחנו נראה בעזרת התמונות ובעזרת המפות, אנחנו נראה את הממצא ואיך הוא מתחבר למה שאנחנו יודעים מהמקורות, בעיקר התנ"ך ומפורשי התנ"ך וחז"ל וכו'. זה בעקבות מסע שערכנו בכל המועד פסח, ואנחנו נתחיל עם מפה של ממלכת יהודה. המפה שאנחנו רואים כאן היא מפה שהודפסה בספר שלי האחרון החדש ודברי ירמיהו, מפה של ממלכת יהודה כפי שהיא משתקפת בשלהי ימי הממלכה. עכשיו יש לנו כאן כמה דברים. בתקופה הזאת כבר אין ממלכת ישראל. ממלכת ישראל כבר גלתה, וצפון ארץ ישראל היא בשליטה אשורית, ומכאן גם בשליטה בבלית. וממלכת יהודה כוללת את השבטים האלו, כמובן את שבט יהודה עצמו, שאנחנו רואים כאן, את השטח של שבט שמעון, שהוא נושא לדיון בפני עצמו מורכב ומסובך, שאנחנו לא ניכנס לו היום. בספר יהושע מתואר ששבט שמעון קיבל נחלה בתוך נחלת יהודה. לאחר מכן שבט שמעון איך שהיא נלמת מהמפה, אם ניקח למשל בספר מלכים, כשיש פילוג הממלכה, ירובעם בן נבט מקבל 10 שבטים. אז זאת אומרת שהוא מקבל גם את שבט שמעון, שהיא נמצאת בתוך השטח של יהודה. איך זה בדיוק הסתדר? לא ברור, אבל שוב, זה לא הנושא שלנו. יחד עם יהודה היה שבט בנימין, שהיא נמצאת צפונית לירושלים, כפי שאנחנו רואים אותו כאן. שבט בנימין, רצועה קטנה, צפונית לירושלים. לעומת זאת, במישור החוף באזור הזה היה שבט דן, שהם כבר גלו עם 10 השבטים, וצפונית שבט אפרים, שהם גם גלו, ובמישור החוף ישבו הפלישתים, ועל זה נדבר באריכות בהמשך. אנחנו רואים פה גם את המחוזות של ממלכת יהודה. מזכיר לנו את הפסוק בתחילת חומש דברים, פנו ועשו לכם, ובואו הר המורי וכל שכניו, בערבה, בהר, בשפלה ובנגב ובחוף הים. אז הערבה זה פה, ערבות יריחו, כל האזור הזה של הערבה, לא רק יריחו, אלא הערבה שאנחנו רואים פה את השטח הירוק, בהר כאן, ההר המרכזי של ארץ ישראל, בשפלה, באזור בית שמש, בנגב, שזה דרום ארץ ישראל, ובחוף הים, שזה אזור הפלישתים. אלו הם מחוזות שונים טופוגרפיים, כלומר, על פי הבדלי הגובה, ובעולם העתיק הם גם הכתיבו הרבה דברים, הרבה מהמלחמות, הרבה מההתנחלויות, איפה בני ישראל התיישבו, איפה לא התיישבו, איפה התיישבו עמים אחרים, תלוי הרבה מאוד בטופוגרפיה. בהר ישבו יחידה נפרדת ישמה עם פלוני, בשפלה עמים אחרים. אם אנחנו ניקח למשל פרשת שלח שקראנו אתמול, עלו זה בנגב, עליתם את ההר. וההר היה מקום שבני ישראל התיישבו בו בתחילה, לאט לאט פולשו ושלטו גם על העמקים. אז זו המפה של ממלכת יהודה, שכוללת כאמור גם כמה שבטים סמוכים. הגבולות של נחלת יהודה, לא של ממלכת יהודה, אלה של השבט, כפי שמתואר ביהושע. הגבול הצפוני מתחיל מאזור ים המלח, באזור הזה פה, הוא הולך ועולה לעבר ירושלים, הנקודה הזאת כאן, מכאן הוא יעלה לקריית יערים, ובקריית יערים הוא ידרים קצת לאזור צרה ואשתרול, ויצא לים לאורך נחל סורק. נחל סורק שנשפך בים יד ראשון, זהו הגבול הצפוני של נחלת יהודה. המערב הוא גבול הים, וזה פשוט. הגבול הדרומי, כמו מתואר בספר יהושע,
זהה לגבול הדרומי של ארץ ישראל בפרשת מסי. בפרשת מסי יש את הגבולות של ארץ ישראל, יש את הגבול הדרומי של ארץ ישראל, הגבול מתחיל מקצה ים המלח קדמה, נסב לכם הגבול מנגב ומעלה הקרבים, ועבר צינה והיו תוצאותיו מנגב לקדש ברנע, כאן אנחנו רואים את הזיהוי של קדש ברנע, כלומר זה קו אלכסוני כזה, ויצא חצר הדר, ועבר עצמון, ומסב הגבול מעצמון, נחלה מצרים ו... תוצאות הגבול הימה, הגבול יצא לים. בערך באזור הזה, זה היה כל נחלת יהודה, זאת הייתה כל נחלת יהודה, אבל חלקים ממנה היו מדברים, חלקים ממנה הם הפלישתים. אנחנו לא נכנסים פה לכל הנושא הזה של חלוקת הנחלות, אבל בעצם כל חלק הדרומי של ארץ ישראל, מירושלים ועד אזור קדש ברנע, כפי שאנחנו רואים כאן, זאת היא נחלת יהודה. אם אנחנו נזכיר למשל את הכפתור בפרח, שהיה בארץ ישראל לפני כ-600 שנה, אז הוא תוחם את ארץ יהודה, הוא מדבר כמדומני על חמישה ימים שלוקח לחצות את ארץ יהודה, שזה בערך מה ש... טוב, אפשר לדון בזה, אנחנו בדיוק את הגבול, הדרומי, בנושא השביעית, זה לא הנושא של השיעור שלנו, ולכן אנחנו לא באים פה לפסוק הלוך למעשה, לגבי הגבול הדרומי של השביעית, השביעית כבר הסתמה. בכל אופן, זוהי נחלת יהודה, שהייתה שבט בפני עצמה, ובסוף ממלכת יהודה, לאחר המלכה המאוחדת של דוד ושלמה, נשאר ממלכת יהודה וממלכת ישראל, ממלכת יהודה קלה כאמור את יהודה ובנימין, כלומר עד ירושלים וצפונה, עד אזור בית אל, שזה כאן, וצפונית לבית אל כבר הייתה נחלת אפרים. המזרח, הגבול המזרחי, ים המלח, שתי גבולות ברורים ושני גבולות כמו שציינו כאן. המסלול הוא בעצם מסלול היקפי שיוצא מירושלים, ואנחנו יצאנו מההר, תחנה ראשונה קריית יערים. קריית יערים מקום שנקראת היום קריית אלסטון, והייתה עיר חשובה, אין ממנה הרבה ממצאים שניתן לראות בשטח, יש לנו את התל, יש לנו את התל של קריית יערים כפי שהיא נראית כאן, והזיהוי של קריית יערים, כמה מילים על הזיהויים, כל זיהוי ניתן להסתייג ממנו, כבר חזוניש כתב שאפשר לסמוך על הזיהויים נפקמין אל ההלוכה וזהו, בכל זאת חוקרי ארץ ישראל מהכפתור בפרח ואילך לתורות הארץ ואדמת קודש וכולי ניסו לנסות ולהבין את דברי חז"ל בעזרת מחקר של ארץ ישראל. הראשון כאמור הוא הכפתור בפרח, והזיהויים של הכפתור בפרח התבססו בעיקר על הצליל הלשוני. מפות בימיו לא היה, לא מפות רציניות. הדבר היחידי שהוא עשה זה כשהוא עבר בארץ ישראל, הוא שמע שם של מקום, והצליל הזכיר לו את שם של עיר מהתנך, והוא עשה את המחקר שלו, וזיהה עשרות מקומות, אפילו קרוב ל-100, על סמך הצליל השם של הערבים. כלומר, הוא הבין שהערבים משמרים את השם העתיק, אם מזכיר את העיר... בית שען, שהוא גר בו, זה ביסן, כי אין להם שין, אז יש להם שין, אז זה ביסן. ואסמך זה הוא זיהה מקומות. את שילו הוא זיהה עם סילון, ואלו הם הזיהויים הבסיסיים עוד לפני עידן הארכיאולוגיה על ידי הכפתור בפרח. היום בימינו הרבה מהזיהויים של הכפתור בפרח נחשבים כזיהויים נכונים ומקובלים, למרות שוב כל התוספת של המחקר שיש, הרבה מזיהים שנכונים, אבל יש דברים שהוא לא יכול היה לדעת ולא זיהה, או לפעמים דברים אחרים שהוא לא הכניס לחשבון. אני לא חושב שהוא מזהה את קריית יערים בקריית אל ענב, אבל זה זיהו יותר מאוחר, תבואות הארץ ועוד. קריית יערים היא עיר שעל גבול יהודה ובנימין בספר יהושע, כפי שראינו בשקופית הקודמת, והפרסום של המקום זה ש-20 שנה ישב פה ארון ברית השם. אחרי שהפלישתים, וזה המשך הסיפור שלנו, אחרי שהפלישתים לקחו את ארון ברית השם, החזיר אותו לבית שמש, אנשי בית שמש לא התנהגו אליו כראוי, והעלו את הארון לקריית יערים. הארון ישב בקריית יערים, אנחנו בימי שמואל, הארון ישב בקריית יערים עד שדוד המלך
כבש את ירושלים, ואחרי שהוא כבש את ירושלים וכבש שזה מקום המשכן שהשם משכן בו לעולם, העלה דוד את ארון ברית השם מקריאת יערים לירושלים. זאת ההפטרה שקוראים בפרשת שמיני. אז כאן אנחנו רואים את תל קריאת יערים, הרבה חפירות לא נעשו כאן, אבל ברור שהיה כאן יישוב בזמן בית ראשון. כל המאפיינים של, לא כל המאפיינים, מאפיינים של יישוב בזמן בית ראשון התגלו כאן, ואנחנו נראה דומים להם בהמשך. מקריאת יערים, תעקבו אחרי החץ האדום, החץ האדום הוא המסע הבא, אנחנו מדרימים לכיוון צורעה ואשתאול. מדרימים מעט לכיוון צורעה ואשתאול, ואנחנו גם יורדים בעצם מההר, ואנחנו כבר מתחילים להגיע לאמצע השפלה. מה אנחנו יודעים, מה היהודים הצורעה ואשתאול? אז בנחלת יהודה, הערים בחלוקה של נחלת יהודה ביהושע תתואב, מחולקים לפי מחוזות, טופוגרפיים. יש ערים בהר, יש ערים בשפלה, יש ערים במדבר, אז בשפלה יש לנו כאן אשתאול וצורעה ואשנה. בנחלת דן, והיא גבול נחלתם, צורעה ואשתאול ועיר שמש. אז אנחנו רואים פה את אותם ערים פעמיים, וזה מראה ש... טוב, יש אפשרות שהיו שתי ערים, שונות, שנקראו תורה, שתי ערים שנקראו אשתאול, אפשרות קלושה. יותר, אז אנחנו מדברים פה על גבול, על קו גבול בין יהודה ודן, ששוב, שזה נחל סורק, זה המקום שהקו עובר, תכף אנחנו נגיד איך אנחנו מזהים את תורה ואשתאול, והיא גבול נחלתם, תורה ואשתאול ועיר שמש, ואנחנו משארים שעיר שמש היא בית שמש. זה מביא אותנו לסיפור של שמשון ולהפטרה של פרשת נשא. בסיפור של שמשון מה כתוב? והי איש אחד מצורעה ממשפחת הדני ושמו מנוח ושתו הקרב ולא יולד. המשפחה של שמשון מגיע מצורעה ולאחר מכן נולד בן, וכל הסיפור שהיא הייתה בשדה והגיע מלאך ואמר לה הנה אחריו יולדת בן, וחזר המלאך פעם שנייה, ובסיום ההפטרה של פרשת נשא, ותוך אל רוח השם לפעמו במחנה דן, בין צורעה ובין אשתאול. אז הוא נמצא בצורעה, וליד זה יש את צורעה ואשתאול. אז האזור הזה שאנחנו רואים כאן, זו האזור של שמשון. כאן אנחנו רואים הבית האחרון שנשאר מצורעה, וכבו היה כפר ערבי עד 48, בשם שרה. כלומר, השם של צורעה השתמרה בכפר שהיה כאן. עכשיו, מהכפתור בפרח, שכפי שאמרתי לפני 600 שנה, ועד העידן המודרני, ארץ ישראל לא השתנתה בהרבה. מהכפתור בפרח עד האוטומנים, אולי איזו מלחמה אחת או שתיים בכיבוש הארץ. ולכן מה שהכפתור בפרח מדבר, התקף. בעצם עד תשח"ט, ב-48, עם המלחמה, הרבה מהכפרים נעקרו ממקומם. אבל הדברים כבר תועדו על ידי הבריטים שחקרו את ארץ ישראל עוד במאה ה-19 למניינם, ולכן אנחנו יודעים איפה הדברים האלה עמדו, המפות האלה נמצאים היום, זמינים בכל מקום, וכאן אנחנו רואים שרידים של הכפר שרה, שנמצא לא רחוק מבית שמש, שמשמר את השם של צורעה. הקו הזה שאנחנו נוסעים בו מירושלים לכיוון בית שמש, היום כביש 38, הוא בעצם קו שמסמל קו גבול בין שתי יחידות טופוגרפיות, בין ההר לשפלה. ואם אנחנו פה רואים את הסימון הזה, הסימון האדום, אז שימו לב שבצד ימין, בצד מזרח של הסימון, זה הקטע שאנחנו נוסעים בו, ירדנו מקריאת יערים שכאן, אשתאול, צורה, בית שמש, עזיקה, סוחו, ירמות, לבנה, מרשה, לחיש, כל האלה הם ערים יהודאיות. לעומת זאת, משמאל, ממערב, יש כאן כמה ערים שגובלים, ממש נושקים בערים האלו, העיר גת, שמזוהה מתל צפית, ואנחנו נראה בעזרת השם גם שקופית של זה, העיר עקרון, תל מקנה, שגם זיהוי ודאי, כי התגלתה שם כתובת עם השם, עקרון, והעיר תמנת שמוכר לנו משמשון. אלה הם ערים פלישתים סמוכים לערים היהודיות בשפלה.
זאת אומרת, הקו האדום הזה הוא בעצם קרוב לקו, כביש, כפי שאמרתי, כביש 38 היום, ומסמל את, את קו הגבול. עכשיו, אם אנחנו קוראים את ספר שופטים בספר שמואל, ואנחנו עוקבים אחרי המלחמות שהיו לא פעם בין הישראלים לפלישתים, אז הרבה פעמים הקו מתרחש על הציר הזה, צפונה ודרומה. אז אם אנחנו מתחילים למשל עם שמשון, שהוא בין צורה ובין אשתאול, ושמשון כשהוא רוצה, הוא לא יוצא למלחמה ישירה נגד הפלישתים, הוא מחפש צרות עם הפלישתים ואז מכה בהם, ואז הוא הולך פה בין, לא הוכנח על סורק, ומגיע, המקום הראשון שהוא מגיע זה תמנע. תמנע זה מקום שהוא מוצא לעצמו אישה מבנות תמנע, ההורים כועסים עליו, מה, אין בבנות ישראל את זה, ואביו אמו לא ידעו כי מה שם הוא, כלומר, אבל בכל אופן תמנע, מה שמסווה בתל בתש, סמוכה מאוד עיר פלישתית, סמוכה מאוד לצורה ואשתאול. אז כששמשון יוצא, הוא יוצא מעט מערב, הוא כבר נמצא כבר בתוך התחום של פלשת, ולאחר מכן לעיר עקרון, ש... אחת מחמשת הערים החשובות של הפלישתים. חמש שנאי פלישתים, עקרון גת, אשדוד, אשקלון ועזה. אז נסיעה כאן בעצם בכביש 38, אנחנו עוברים ומשחזרים כמה וכמה קרבות שהיו בין ישראל לפלישתים בתקופת שופטים ובתקופת שמואל. והראשון כבר כאמור הוא הסיפור של שמשון, שהוא היה פה באזור של צורה. היום מי שמגיע בתמונה הזאת, אנחנו רואים, ברקע של התמונה אנחנו רואים פה את אזור בית שמש. מי שמגיע רואים פה שלט גדול, קבר שמשון. מה אני יכול להגיד לכם? זה לא קבר שמשון. זה משהו שמישהו המציא לפני כמה שנים. בפסוק כתוב שהוא נקבר בין צורה ובין אשתאול. הקבר הזה נמצא ממש בתוך תל צורה, כלומר בתוך העיר צורה המקורית, זה שהוא לא נקבר בעיר עצמה. טוב. ככה זה, לא נדבר פה על התופעה של הקברים, אם זה לא פה זה סמוך לו, אבל זה לא הקבר. בכל אופן, כאן אנחנו נמצאים בתל צורה עצמה, מקום לידתו של שמשון. בשדה, ליד אזור התעשייה של נוח המרטוב, אנחנו רואים פה את האבן הזאת. האבן הזאת, יש בו סיפור מאוד מעניין. אם זה אמת או לא, אני לא יכול להגיד לכם. אבל הסיפור הוא שחוקרי ארץ ישראל הגיעו לאבן הזאת ואמרו שהמסורת הערבית אומרת שהאבן הזאת זהו המזבח של מנוח. מנוח, אביו של שמשון, העלה קורבן על הצור, והיה שם מלאך, הוא עלה בלעב המזבח השמיימה על הצור, אז יש מסורת ערבית שהאבן הזאת פה, שאנחנו רואים בו את הסיטוט, הוא די רבוע, רואים את הסיטוט הזה, הסיטוט על האבן שמזהים את האבן הזה עם מזבח של מנוח. כפי שאמרת, אני לא יכול לחייב לכם שזה כן או לא, אבל כשהיה שם עבודות היו צריכים להזיז איזה כביש רק בגלל האבן הזה שאנחנו רואים כאן. שוב, באזור התעשייה רואים ברקע, מבנים שאזור התעשייה של ארטוב, נוחם, בית שמש, שם מישהו נוסע בכביש 38, לפני שמגיע למשטרת בית שמש מצד שמאל, בצד ימין יש שם אזור התעשייה, טיפה למעלה, באזור התעשייה הזה נמצאת האבן הזו שהיא המזבח של מנוח. אחד הדברים ששמשון עשה, זה שהוא הלך לעזה, וכשגילו שהוא נמצא בעזה, נעלו את הדלתות, אמרו עכשיו, עכשיו תפסנו אותו. עכשיו הוא בתוך העיר עזה, והוא לא יכול לצאת, כי אנחנו נענו את הדלתות. ומה בא השמשון? השמשון בא ועקר את דלתות עזה עם הבריחים, ולקח אותם, סחב אותם עד חברון. המשנה אומרת במסכת נזיר, שיש נזירות, סוג נזירות שנקראת נזירות שמשון, אם מישהו אמר, הרי אני כמי שעקר את דלתות עזה, אז הוא נזיר שמשון. נזיר שמשון יש הלכות ייחודיות, הוא נזיר לנצח, אבל מותר לו לטמא למתים. וכמי שעקר את דלתות עזה. עכשיו, מה שאנחנו רואים כאן, זה פסיפס מבית כנסת. שהפסיפס הזאת התגלתה בבית כנסת של חוקוק. חוקוק נמצא בגליל, לא רחוק מטבריה, ובשנים האחרונות נערכות שם חפירות, ויש שם כמה וכמה פסיפסים.
הכפתור בפרח כבר ביקר במקום הזה וידע להגיד שיש שם בניין קדמון, שיש שם בניין קדום. אני לא יודע אם הוא ראה את הפסיפסים האלה או לא, אבל כנראה שהוא ראה את כנראה שהוא ראה את המקום, והפסיפס הזה נמצאת היום מצוגה בקיבוץ גינוסר, משערים שאנחנו רואים כאן את שמשון עוקר דלתות עזה. זה חלק, יש שם קבוצה נכבדה של פסיפסים, כל שנה בחפירות מתגלים עוד ועוד, וזה נמצא בצוגה, כפי שאמרתי, בקיבוץ גינוסר, וזה שמשון שעוקר דלתות עזה, שוב, זה מבית כנסת של העיר חוקוק. כמה מילים על הפלישתים. הפלישתים מוכרים לנו אצל אברהם אבינו, אברהם ואבימלך ופיכול צר צבאו, הוא מופיע בידי בזמן אברהם, הוא מופיע בזמן יצחק. לעומת זאת, יש עוד פלישתים המופיעים, מתחילים להופיע בצורה רצינית ומאיימת על עם ישראל רק בסוף ספר שופטים. יש כמה וכמה רמזים בפסוק שהפלישתים מגיעים מהאי כפתור. הנה פה בדברים, ואבים היושבים מחצירים עד עזה, כפתורים היוצאים מכפתור ישמידו מהישבו תחתם. אומר שם רשי, שאברהם נשבע על אבי מלך, אם תזכור לי, ולניני, ולנכדי, הוא בעצם עשה ברית עם אבי מלך, שהוא לא ילך איתם למלחמה. אז כשהם ישראל מגיעים, יש להם בעיה, כי יש ברית של אברהם אבינו עם הפלישתים וצאצאיהם, אז באו הכפתורים, הם ניצחו את הפלישתים המקוריים, והוציאו אותם, ועכשיו אין בעיה לעם ישראל להילחם עם הפלישתים החדשים, כפי שהם נקראים היום במחקר. כמו כן יש מדרש במדרש שוחרתו בתהילים, שיואב הלך למלחם נגד הפלישתים, אמרו לנו, רגע, יש לנו פה הסכם, יש הסכם שאתה לא נלחם מהפלישתים. יואב לא ידע מה לעשות, שלח דוד, שלחו לסנהדרין, אמרו להם לסנהדרין, אין, אתם אותם פלישתים, אתם לא אותם פלישתים שבזמן אברהם אבינו. האם זה אומר שהם לא אותו משפחה? או שאולי כן, אבל זה לא, איתכם לא עשינו הסכם. עשינו הסכם עם הפלישתים שהיו שם, אז אתם באתם אחר כך אומר שאתם לא כלולים להסכם. בכל אופן, הפלישתים המוכרים לנו מספר שופטים, הם מגיעים מהאי כפתור, ואנחנו מצטטים בעוד פסוק בעמוס, הלות ישראל העליתי מארץ מצרים, ופלישתיים מכפתור. הפלישתיים מגיעים לארץ ישראל מכפתור. איפה זה כפתור? היום מקובל בזיהוי, שזאת האי קריטים. האי קריטים שהפלישתים מגיעים מהים האיגי, כלומר מאזור יוון, ומאגרים ומגיעים לארץ ישראל, בסמוך או קצת מעט אחרי שבני ישראל יצאו ממצרים. אז הפסוק בחומש דברים, כנראה שזאת הייתה תופעה מתמשכת למשך השנים, אבל העובדה שהפלישתים התמקמו בצורה קבועה, בפלשת, כנראה הראה קצת אחרי יציאת מצרים. כאן אנחנו רואים מפה מתערוכה של הפלישתים שהיום נמצאת במוזיאון באשדוד. הנה אנחנו רואים פה את האי קריטים, בעצם הים האיגי, כלומר אזור יוון, ומכאן הלכו הפלישתים והתנחלו בארץ ישראל. איך הם הגיעו? אז יש תלביטים במצרים שאנחנו תכף נדבר עליהם, חלקם הגיעו דרך היבשה, דרך טורקיה, הגיעו לארץ ישראל, וחלקם הגיעו דרך הים, בוניות, ובסוף הם נחתו פה באזור אשדוד, אשקלון ועזה. כאן ישו הפלישתים שאנחנו מכירים, אותם פלישתים שאנחנו מכירים מספר, סוף ספר שופטים, משמשון, מספר שמואל, הם הגיעו מזה. איך אנחנו מאפיינים אותם? קודם כל, יש פה עוד מפה, מודעות הארוכה של הפלישתים, על היקף הפלישה של הפלישתים. בתחילה הם ישבו בשטח מצומצם במישור החוף, גת עקרון, כפי שהזכרנו, אשדוד, אשקלון ועזה, אבל בשלב מאוחר יותר הם פלשו גם לעבר ההר, וגם צפונה לעבר אפק שזה אזור ראש העין. עכשיו כל זה מבוסס על ממצא ארכיאולוגי שאנחנו לא נעריך כאן להסביר אותו, אבל זה בעצם הסיפור של הפלישתים שהיגרו כאמור בזמן יציאת מצרים וקצת אחרי כן. הכלי חרס הפלישתים, איך אנחנו מזהים תרבות פלישתית? אז כלי חרס הם הממצא החשוב ביותר, הפשוט ביותר, לא אגיד חשוב ביותר, הפשוט ביותר לזיהוי של מי ישב פה. חרס
משול כחרס הנשבר. חרס הנשבר אי אפשר לעשות איתו כלום. הוא נשאר, הוא לא מתקלה. וכשהארכיאולוג מגיע למקום, הדבר הראשון שהוא מחפש, זה כלי החרס. וזה כלי החרס, הוא מיד יוכל להגיד באיזה תקופות אנחנו מדברים. כי מתקופות שונות משתמשים בצורה שונה של כלי חרס. הפלישתים הם מזוהים עם כלי חרס וכל הציורים שאנחנו רואים כאן, אלו הם כלי חרס פלישתים. עכשיו, בערים הפלישתיות, האחוזים הגבוהים, רוב רובם של הכלי חרס, הם עם הסימונים האלו. יכול להיות שבערים סמוכות שלא היו פלישתים, בכל זאת היה מסחר, אז כמה אחוזים בודדים, זה לא אומר שישבו שם פלישתים, היה מסחר עם הפלישתים. אבל אלו הם החרסים שאנחנו מזהים אותם כחרסים פלישתיים. עכשיו, המעניין הוא שהחרסים האלה מוכרים גם מאזור קריטים. כלומר, אותו, הם הפלישתים הגיעו מ... מקריטים, אז אנחנו רואים אותם, את אותם כלי חרס, גם בקריטים וגם כאן. עכשיו, יש גם שתי אפשרויות. אפשרות אחת, שהיה מסחר, היה מסחר מקיף, והחרסים האלו נוצרו בקריטים והביאו אותם לארץ. אפשרות שנייה זה שאנשים שהיו חיו בקריטים, עברו לגור בארץ והמשיכו את המסורות שלהם. אז איך אנחנו נוכל לדעת תשובה לזה? אז כלי חרס אי אפשר לתאריך אותם בצורה מדעית. כלומר, אין שום דרך, יש דרך לשער מתי הם נוצרו. אבל אין דרך, אין בדיקה מדעית שיגיד לנו בדיוק באיזה שאלה נוצרו. אבל יש כן בדיקות לדעת מאיפה החומר נלקח, סוג החומר. וזו בדיקה היום, יש כל מיני דרכים לעשות את זה, סוג החומר. אז אם בודקים את החומר, מתברך שהחומר הזה הוא חומר מקומי מארץ ישראל. ואז האפשרות השנייה היא הנכונה, שהיו פלישתים, עברו לגור פה בארץ, והמשיכו את המסורת שלהם, סוג הכדרות שהיה להם, וזה סימן עדות להגירה של הפלישתים, כפי שרומזים כבר הנביאים, כפי שבחומש דברים, ורומזים הנביאים בהמשך. הנה עוד כמה פקיות פלישתים עם הצבעים הכל אלו, כפי שאמרתי, תערוכה מיוחדת של הפלישתים במוזיאון באשדוד. יש שם גם כמה דמויות איך נראו הפלישתים. העוצמה של הפלישתים, וזה אנחנו יודעים מספר שמואל, זאת האפשרות לקחת ברזל ולעשות ממנו כלי נשק. עד אז ידעו לקחת נחושת ולעשות ממנו כלי נשק. נחושת יותר קל לעשות, לא צריך כזה חום כמו ברזל, אבל נחושת היא כבדה יותר, וברזל לעומת ברזל, וגם ברזל חזק יותר מהנחושת. אז העוצמה של הפלישתים זה שהם ידעו לעשות כלי ברזל. וכל עוד שהם ידעו לעשות כלי ברזל, והם הצליחו לשמור על הסוד הזה מזרים, אז הם שלטו. אז לכן אנחנו יודעים שכתוב בספר שמואל, וחרש לא יימצא בכל ארץ ישראל, כי אמרו הפלישתים, פן יעשו להם העברים חרב או חנית. למה הם שמרו על, הם שמרו על הסוד הזה, בקנאות, מי שהיה צריך לעשות, ליצור איזה כלי חקלאי, היה צריך ללכת עד הפלישתים, עד מישור החוף, בשביל ששם חרש צריך לעשות לו את זה. עכשיו, במצרים היה מלך בשם רמסס השלישי, שהוא אחד המלכים אחרי יציאת מצרים, והוא מתאר איך שבאו הפלישתים וניסו להתיישב במצרים, והוא טוען שהוא הביס אותם. ושם יש גם ציורים תבליטים, שרואים את הפלישתים מגיעים גם בעגלות, שזה כמובן דרך היבשה, וגם באוניות. ובאוניות רואים את הפלישתים, הם מצוירים בצורה כזאת, עם חרבות קצרים יחסית, לעומת אלו של המצרים, והקרובעים המשונים האלו, אז במוזיאון הפלישתי באשדוד, שבאים ללמוד על הפלישתים, אפשר לראות שם איך התלבשו הפלישתים, איך היו, לעומתם, איך היו המצרים. טוב, משם אנחנו ממשיכים לבית שמש, סיפור הפלישתים ממשיך איתנו לאורך הדרך לתל בית שמש. מה אנחנו יודעים על בית שמש? אז קודם כל הגבול של שבט יהודה, שאנחנו כבר הזכרנו אותו לאל, עשיו הגבול מבעלה ים על הר סהיר, ועבר על כתב הר יערים מצפון ההיר חסלון, וירד בית שמש ועבר תמנע. אז הגבול עובר באזור בית שמש ומשם ממשיך לתמנע, כל זה ראינו במפה. וגם בסוף שבית שמש היא אחת מ-48
ערי הלוויים, מיהודה ושבט שמעון, בסך הכל היו 9 ערים שעברו להלוויים, אחד מהם זאת העיר בית שמש. ועוד עדות לבית שמש, שהיא נמצאת על נקודת הגבול, שיהואש מלך ישראל יצא למלחמה נגד אמציהו, אנחנו רואים את זה פה, מלכים בית י' ד', ומקום הקרב היה בבית שמש אשר ליהודה, כלומר זאת נקודת הגבול, נחל סורק, שוב בין שבט דן לשבט יהודה, כאן היה הקרב, ואמציהו הובס ונאלץ לברוח. ואז שוב אנחנו רואים שבית שמש היא נקודת גבול, כפי שאמרנו, שפלה בין השפלה להר. פה אנחנו רואים את התל בית שמש עצמו, העיר בית שמש מוכרת לכולם, אבל התל עצמו נמצא מעבר לכביש. מי שנוסע בכביש שוב 38, ממשיך דרומה, אז בצד ימין, בצד המערבי של הכביש, יש את התל כפי שאנחנו רואים אותו כאן. כמה מילים על תל הארכיאולוגי. תל הארכיאולוגי אינו תל טבעי. הוא מוקם על גבעה, אבל הוא בסך הכל מכיל שכבות של סיביליזציה, של תרבות של משך השנים. התרבות העיר חרבה נבנתה עוד פעם ועוד פעם, הנה הוא מדמים את זה קצת לעוגת שכבות. ומי שנוסע ורואה תל תנכי לעומת ערים, הרים וגבעות טבעיים, יכול לזהות את ההבדל. וכאן אנחנו רואים את תל בית שמש שנערכו בו חפירות למשך השנים. החפירות הראשונות נערכו בזמן של הבריטים, וחלק מהממצאים הגיעו למוזיאון הבריטי. מה שאנחנו רואים כאן זה כמה פקיות שלקחו מבית שמש, וחפר אותם ארכיאולוג בשם מקנזי, והוא בעצם הראשון, הוא חפר גם בים האיגי. אז הוא הסתכל בחרסים הפלישתיים, והוא אמר, רגע, אני חפרתי בים האיגי, וזה בדיוק אותם חרסים. הסמך זה הוא זיהה חרסים פלישתיים. אבל בית שמש היא לא עיר פלישתית, היא על הגבול, אז לכן יש גם חרסים פלישתיים. מה שאנחנו רואים כאן הם לא חרסים פלישתיים, זה נמצא במחסנים של המוזיאון הבריטי, בדרך כלל אין גישה, איכשהו פעם אחת הסכימו להכניס אותי, ועל הפתק שכתוב שם, כתוב אין שמס. מה זה אין שמס? העיר בית שמש לא הייתה קיימת אז, אנחנו בשנות ה-30 כמדומני, לא הייתה קיימת העיר בית שמש, אבל היה שם מעיין שנקרא אין שמס, והסמך המילה שמס, שזה שמש, תיארו שמדובר פה בעיר בית שמש. אז שוב דוגמה שגם בעידן המודרני משתמשים במילים הערביות בכדי לזהות שמות של ערים תנכיות. אמנם היום הזיהוי הזה מקובל על כולם שמדובר פה בתל בית שמש. אין ראיה לכאן או לכאן, אבל נמצא במקום ההגיוני. ושוב השם אין שמס המקורי, היום עיר והם בישראל, אז לא היה בסך הכל מעיין. כאן אנחנו רואים המשך חפירות, אבל זה כבר בעידן המודרני, זה כבר קבוצה שהגיעה מברוקלין, מברוקלין קולג' שבאה לחפור פה את בית שמש העתיקה לפני כמה שנים, ואני אכנס פה לנסות לזהות את כל מה שיש כאן, אבל פה אנחנו רואים לבני בוץ שהיו חלק מקירות של בניין בתקופה הכנענית, עוד לפני שבני ישראל הגיעו, וכמה אלו שכבות קדומות לזמן שבני ישראל מגיעים, וכאן אנחנו רואים את הלבני בוץ, שעד אז היה ממצא נדיר לגלות לבני בוץ שלא קרסו ולא נכתשו, כמו שאנחנו רואים כאן. הנה אנחנו רואים פה עוד קירות של בית שמש העתיקה, וכאן אנחנו רואים חדר של מאגר מים. ואנחנו נדבר על מערכת המים בהמשך, בעזרת השם, כשאנחנו מגיעים לנושא של באר שבע, אבל כל עיר הייתה צריכה כמובן מים. מים להגנה, במקרה ונמצאת במצור, צריך מערכת מים. ובכל עיר הייתה יצירתיות בשביל לדאוג למים האלו, וכאן זה חלק, חדר אחד מתוך 4 חדרים מסיביים של מאגר מים שנמצא בבית שמש, בתל בית שמש עצמו. אבל הסיפור החשוב של בית שמש, זה הסיפור של חזרת ארון ברית השם. אז אנחנו בספר שמואל, עם ישראל יוצאים למלחמה נגד הפלישתים, באפק, שזה באזור ראש העין. הפלישתים מנצחים, ואז עם ישראל אומרים מה אנחנו נעשה בשביל לנצח,
הם מביאים את ארון ברית השם, אבל זה לא עזר. כל הסיפור נמצא בספר שמואל. ארון ברית השם נלקח בשבי. העיר שילה עם המשכן עוברת חורבן. זה לא כתוב בפירוש בספר שמואל, אבל רמזים לחורבן שילה גם מופיעים בתהילים, ויתוש משכן שילה אוהל שכן באדם, גם מופיעים בספר ירמיהו, כשירמיהו רוצה להמחיש לעם ישראל שייתכן בבית המקדש יחרב, ועם ישראל לא מאמין שזה מציאות ריאלית, אומר להם ירמיהו, אתם לא מאמינים, לכו נעל מקומי אשר בשילה, לכו תראו מפרק וב, ירמיהו ועוד, לכו תראו מה קרה בשילה, ואז תאמינו. וזה אנשים שומעים את זה, זה מוציא אותם מדעתם. אז הפלישתים לקחו את ארון ברית השם, הביאו אותו לאשדוד, ומשם לעקרון, ומשם לגת, וכל מקום שהם הגיעו, הקדוש ברוך הוא היכה את הפלישתים בכל מיני מכות, עד שהפלישתים כבר החליטו שזה לא כדאי העסק, והחליטו להחזיר את ארון ברית השם. וכאן נמצא כל הסיפור, אנחנו לא נמצא את כל הסיפור, אנחנו לא נקרא את כל הסיפור, לוקחתם את ארון השם, תתם אותו לעגלה, ואת כלי הזהב אשר שבותם לו שם, תשימו בארגז מצידו, ושלחתם אותו והלך. הוא יתם. אם דרך גבולו יעלה בית שמש, הוא עשה לנו את הרעה הגדולה הזאת. והם לא, וידענו, כי לא ידענו גם בנו. כלומר, הפלישתים לא משוכנים עדיין שהמכות, זה מהקודש ברוך הוא. אז הם לוקחים שתי פרות עלות, משאירים את בניהם בבית. כלומר, מבחינה הגיונית, הפרות לא צריכות, לא אמורות להתרחק מהבנים שמתגעגעים להם. ובכל זאת, אם הפרות ילכו, תלכנה, ישר לבית שמש, אז הפלישתים יודעים שזה ודאי משהו מהשמיים, מהקודש ברוך הוא שמכה בהם. וקחו שתי פרות עלות ועשו מעגלת, והם קלו בבית. פסוק י"ב, וישן הפרות בדרך הדרך בית שמש במסילה אחת, הלכו הלוך וגאו ולא שרו ימין ושמאל, ושני פלישתים הולכים אחריהם עד גבול בית שמש. ובית שמש קוצרים קציר חיטים בעמק, וישאו את עיניהם ויראו את הארון וישמחו לראות, והגלה הבא לשדה יהושע בית השמשי ותעמוד שם, שם אבן גדולה, ויבקרו את עצי הגלה ואת הפרות עלו עלה לשם. אז הפרות עם העגלה שנושאת את ארון ברית השם, הלכו בדרך לבית שמש, סני פלישתים ראו, וחמישה סני פלישתים ראו וישובו עקרון ביום ההוא, כפי שאנחנו ראינו במפה, ואולי בהמשך נראה עוד פעם, שהקו של נחל סורק מבית שמש עובר את תמנה ומשם לעקרון. אז אנחנו מבינים את המהלך של הפרות לאורך נחל סורק. הסיפור הזה מתרחש כשבית שמש, כפי שאמרנו, אנחנו נחזור שנייה, פסוק י"ג, בית שמש קוצרים קציר חיטים בעמק, והעמק הוא עמק סורק המשתקף מתל בית שמש. התמונה הזאת צולמה מתל בית שמש לעבר שדות החיטה של קיבוץ שנקרא עד היום קיבוץ צורעה. אז כאן אנחנו רואים את שדות החיטה, ואנחנו שערים שבאירוע הזה מתרחש כנראה, אם קוצרים קציר חיטים, אנחנו כנראה בחודש סיוון. האירוע הזה מתרחש בחודש סיוון. קצת בפסח, קצת אחרי, אנחנו רואים פה גם שדות חיטה באזור בית שמש, לא רחוק, לפני הקציר. בעידן המודרני קוצרים אותם עם קומביין, לא ידני, עם מגל כפי שהיה. כאן אנחנו רואים קציר חיטים במושב קוממיות בדרום, זה קציר חיטים בשביל פסח. חיטה שמורה בשביל פסח, בשנה שלפני השמיטה, אולי שנתיים לפני השמיטה, הקומביין קוצר הכל, עושה את כל העבודה של מה שפעם לקח עשרות אנשים, ומיד מוציא את החיטה כפי שאנחנו רואים אותו כאן. טוב, אז קודם כל אם נחזור ונשחזר, אנחנו היינו בבית שמש, כפי שאמרנו, אנחנו רואים פה את נחל סורק, ואנחנו רואים פה את נחל, זה בעצם נחל סורק, אבל עקרון, נחל סורק, עקרון, כפי שרואים כאן, תל מקנה, כפי שאמרנו, זיהוי ודאי, ומפה הארון, העגלות, הפרות עם העגלה
ואהרון הלכו והגיעו עד בית שמש, כלומר עד לגבול של ישראל, ואז הפלישתים שעקבו אחרי הנעשה חזרו לעקרון, ואהרון הגיע. מבית שמש, כפי שאמרנו, האנשי בית שמש לא התייחסו לארון בצורה מכובדת, ונענשו גם כן, ואז הם אמרו לאנשי קריית יערים, רדו, העלו אותו עליכם, השיבו הפלישתים את ארון ברית השם, רדו, העלו אותו עליכם, וכאן הם העלו אותו לקריית יערים, ושם כמו זה ישב 20 שנה. טוב, אנחנו גמרנו עם בית שמש, וכאן אנחנו נדבר על עוד כמה טילים תנכיים באזור, אנחנו רואים פה את ירמות ועמק העילה. אז בואו נסתכל על המפה, ירמות, זה מה שנמצא כאן, אני תכף נסביר את המשמעות ההיסטורית של תל ירמות, וסחוב הזיקה ועמק העילה. זהו עמק העילה, וכאן נתחש הקרב של דוד וגוליאת. אני כתוב בפסוק שהפלישתים, גוליאת הגיע מגת, שזה כאן, הם הגיעו בין סחו ובין הזיקה, תכף נראה את הזיקה, וכאן היה הקרב של דוד וגוליאת. אז בואו נמשיך הלאה. מלחמת מלכי הדרום. בספר יהושע יש לנו בסך הכל ארבעה קרבות. הקרב הראשון הקרב נגד יריחו, הקרב השני הקרב נגד אי, לאחר מכן יש שתי קבוצות של קרבות. קרב נגד מלכי הדרום, וקרב נוסף נגד מלכי הצפון. אלה בסך הכל המלחמות שמוזכרות בספר יהושע. כמובן שהיו עוד מלחמות, מסכם, ימים רבים עשה יהושע את כל המלחמות האלו, היו עוד, אבל ארבעה קרבות מוזכרים. הקרב נגד מלכי הדרום, שאנחנו רואים פה בספר יהושע י', ובעצם מה שגרם לקרב הזה, זה שאנשי גבעון השלימו עם בני ישראל, ומלכי הדרום כעסו מאוד על גבעון והלכו להניש אותם. אז אנחנו נקרא פה פסוק ג' וישלח אדוני צדק מלך ירושלים אל הוהם מלך חברון ואל פירם מלך ירמות ואל יפיע מלך לכיש ואל דביר מלך עגלון לאמור עלו אליי ועזרו לי ונקה את גבעון כי השלים את יהושע את בני ישראל. הם הולכים למלחמה לא נגד יהושע אלא נגד גבעון. ירמות היא עיר שהיא לא כל כך מוכרת, היא מוזכרת כאמור כאן, אבל חוץ מזה אני חושב אולי אזכור אחד או שתיים בודדים בתנך בכלל, לעומת ירושלים, חברון, לכיש וגם עגלון קצת יותר מוכרים. איפה מזהים את תל ירמות? תל ירמות היא תל שנמצא היום בתוך רמת בית שמש, ליד רמת בית שמש ג', מתחילים לבנות, מתכוננים, רמת בית שמש ד', ה', ו', ז', שם כל האזור, יש שם תל שנקרא תל ירמות. וכאן אנחנו רואים את התל. הזיהוי של תל ירמות זה אסמך מקור כתוב, אולי שימור שם קל, אבל גם אסמך מקור כתוב, והיו שם חפירות באזור. וכאן התגלו חומות קדומות של העיר ירמות. החומות האלו, אני לא נגיד אם ימי יהושע בן נון, הם קודמים הרבה לימות יהושע בן נון. הם מזמן אברהם אבינו. אלה החומות של ירמות. ירמות הייתה עיר ענקית, והחומות האלה די רחוקות מהתל שראינו, ותכף אנחנו נראה מפה. וירמות הייתה אז עיר חשובה ביותר בזמן אברהם אבינו. אבל בתקופה מאוחרת יותר כנראה ירדה מגדולתה, אבל הייתה עדיין עיר חשובה שמלך ירושלים קורא לה לבוא לעזרה למלחמה. עכשיו, אנחנו יודעים שיש דין ש... עיר מוקפת חומה ממות יהושע בן נון, קוראים מגילה בתדווף. ולא רק בעיר עצמה, לא בגדלת, אלא קוראים בתדווף. כמו בירושלים. עכשיו, לא רק בעיר עצמה, אלא גם הסמוך ונראה לעיר, מה שסמוך לעיר ומה שנראה מהעיר, גם כן קוראים מגילה בתדווף. אז השנה התעורר השאלה, האם תושבי רמת בית שמש ד' ניקה שיבנה? האם הם יקראו מגילה בי"ד או יקראו מגילה בתדוו, כי הם סמוכים מאוד למקום שהייתה החומה של העיר ירמות. אז אם אנחנו נסתכל כאן במפה של התל, אז הגבעה שראינו בהתחלה הזאת הגבעה כאן, אבל החומות שאנחנו ראינו בשקופית של אחר מכן הן די רחוקות זאת אומרת, כפי שאמרתי, ירמות הייתה עיר ענקית בתקופה הזאת של אברהם אבינו. החומות נשארו עד זמן יהושע. אם הם שימשו משהו בזמן יהושע, זאת שאלה אחרת. אז היה כאן עיסוק הלכתי,
לקראת פורים שבא, אז הזיקו את כל, הזיקו את רבני בית שמש, כמו הרב קופשיט שליטה, ועוד בשביל לצאת לשטח ולפסוק להלוך מה, מתי יקראו במגילה ב, ברמת בית שמש ד'. וטוב, אני חושב שהוא פסק שצריך לקרוא בי"ד בכל מקרה. לא נכנס פה לנושא הלכתי, אבל אנחנו רואים שהעיסוק ההלכתי על פי זיהויים מעלה שאלות הלכתיות. כל אחד, כל רב איך שהוא פוסק כפי ההחלטה שלו, ואלה דברים הוא כן מכנס השיקולים ההלכתיים ואלה לא, אבל היה שם כנס וישבנו שם ודנו בנושא. לאחר מכן אנחנו ממשיכים דרומה ומגיעים לסיפור של דוד וגוליית. עכשיו הערים שאנחנו, שמוזכרים בסיפור, סוחו והזיקה, ירמות, אנחנו רואים פה את ירמות ועדולם, שלא ניכנס פה, לא ניכנס לנושא איפה, הוא גם די קרוב לסיפור, סוחו והזיקה, כולם הם ערי שפלה. ערי שפלת יהודה זה המשך למה שראינו בשקופית קדומה יותר, בשפלה, צורה ואשתול, גם ירמות, עדולם, סוחו והזיקה, הם נמצאים בסמיכות, גם עוד רמז ראינו את תל ירמות, היא לא רחוקה מסוחו והזיקה. וזה המקום של הקרב של דוד וגוליית. ויאספו פלישים את מחניהם למלחמה, ויאספו סוחו אשר ליהודה, ויחנו בין סוחו ובין הזיקה באפס דמים. ושאול ואיש ישראל נאספו ויחנו בעמק האלה, וערכו מלחמה לקראת פלישתים. ופלישתים עומדים על ההר מזה, וישראל עומדים על ההר מזה, והגיא ביניהם. אז יש כאן תיאור של המלחמה. הזיהוי של הזיקה די מקובלת, למרות שאין כאן שימור שם, אנחנו רואים כאן את תל הזיקה, נערכו פה חפירות, אי אפשר להגיד שהחפירות מוכיחות שזאת הזיקה, החפירות מוכיחות שמדובר כאן בעיר מסיבית יהודאית מזמן בית ראשון, ובקדמת, באמצע תמונה כביש 38, מצפון בימין לדרום בשמאל, וכאן תל הזיקה, ואילו בצד השני, טוב, זה שלט מי שרוצה לטפס, למי שרוצה לטפס לתל הזיקה, יש גם פה שלט של הקקל, ובצד השני של הכביש לכיוון מזרח, לכיוון ההר, רואים פה את עמק האלה. תראו איזה יופי פה של עמק, זאת עמק האלה, את סוחו נוטים לזהות באזור הזה כאן, יש תל שוויקה, שזה משמר את השם, כמדומני שזה השם, בכל אופן יש פה שימור שם של סוחו, והקרב התרחש באיזשהו מקום בין הזיקה שמאחורינו לסוחו, וכאן אנחנו רואים את עמק האלה. עמק מעבר חשוב לעלות מהשפלה להר, והפלישתים נלחמו בוטה לכבוש את המעבר הזה, ודוד המלך בא מבית לחם, שזה ערים שברקע, וירד כאן להביא את האוכל לאחים שלו שנלחמו, וכל הסיפור שדוד מכה את גוליית, בעצם מתרחש כאן בעמק הזה. עכשיו, זה תל צפית, שם זוהה עם גת, שזה זיהוי די ודאי היום, מקובל, שוב, עיר פלישתית לכל דבר, עיר פלישתית חשובה, מבחינת הממצא והגודל שלה, וגוליית הוא מגת, וכפי שראינו, זה סמוך למקום הזה של סוחו והזיקה. אחת המקומות החדשים שהתגלו רק בעשור האחרון, במקום שנקרא קריפה. עכשיו, זה אנחנו רואים כאן, שער של עיר. הייחודיות של האתר הזה קריפה, שכפי שאמרתי, לא הייתה ידועה עד לפני עשור שנים, או אולי טיפה יותר, זה שהמקום הזה שימש כעיר לזמן קצר בלבד. זה מעלה כי ברגע שמוצאים חרסים בעיר שנקרא חד תקופתית, כלומר רק, של, רק שכבה אחת, ואנחנו מצליחים לתארך את החרסים, אז אנחנו מצליחים לתארך את השכבה, אז אנחנו יודעים שחרסים אלה שימשו באותו זמן. אז כשהתגלתה האתר הזה, האתר קטן, 23 דונם, לא, לא, אף אחד לא הסתכל על זה עד לפני 10 שנים, אבל כשחפרו כאן, התגלו כאן גרעיני זיתים שרופים. נשמע כמו משהו טריוויאלי, אבל
כשיש גרעיני זיתים, זה משהו שאפשר לעשות עליו בדיקות, לדעת ממתי זה, מאיזה שנים זה. הבדיקה נקראת בדיקת פחמן 14, לא ניכנס פה לטכנולוגיה שעומד מאחורי זה, היא לא בדיקה 100% מדויקת, יתכנו סטיות, יתכנו כל מיני דברים, אבל בסך הכל זאת הבדיקה הכי טובה שיש. והתברר שהעיר הזאת, שכל מערכת השערים שאנחנו רואים כאן, העיר החד תקופית הזאת, היא מתוארכת לזמן של דוד המלך. ולא ניכנס כאן לכל השאלה מתי היה דוד המלך, מהעשירית לפני הספירה למניינם, אולי טיפה יותר, בכל אופן זה מתוארך לזמן של דוד המלך. וכאן, זאת אומרת, זה המקום הראשון שיש לנו פה עיר, שדוד המלך בנה. עכשיו, מה זה עיר? אצלנו כל אחד כמעט גר בתוך עיר, אבל בעולם העתיק כולם גרו בכפרים. אם לא היה שלטון מרכזי, גם לא היה ערים. כי לבנות עיר פרושו לקחת מס, לקחת פועלים, להעביד אותם, לבנות את הערים. אז בניית עיר, זאת אומרת, פרושו שלטון מרכזי, מלוכה. כלומר, עדות למלוכה של דוד המלך, זאת העיר הזאת פה של קייפה. וגם התברר שגם בירושלים, שהרבה שנים חיפשו ממצא מזמן דוד המלך, התברר שחרסים דומים כמו אלה שהתגלו בקייפה, נתגלו גם בירושלים. ולכן קייפה, שאתר קטן, אולי שולי, אבל הוא חשוב מאוד מבחינה ארכיאולוגית. ובאמת, אזור קייפה היה אמור להיבנות רמת בית שמש, רמה ו' ורמה ז', את קייף עצמה לא היו בונים בכל מקרה, כי זאת הייתה ארכיאולוגי, אבל השאלה הייתה כמה שטח מסביב לקייף על השיר חשוף. כי אם בונים ממש עד הקו של העיר עצמה, אז זה יראה כמו גם מגרש משחקים, אף אחד לא יוכל להבין את המשמעות של העיר הזאת. והיה מאבק, ובסוף הסכימו שיבנו פחות וישאירו יותר חשוף את האזור הזה של קייפה. אז קייפה, העיר הקטנה הזאת מבחינה ארכיאולוגית, היא נחשבת היום עיר חשובה מאוד, יש אליה גישה בדרך אפר, אבל כאן אנחנו רואים את מערכת השערים. על שערים של העיר אנחנו נדבר בעזרת השם בהמשך, אבל זאת העיר קייפה, דרומית לבית שמש, לא רחוק מתל ירמות, שכפי שאמרת, בכלל ארכיאולוגית עיר חשובה מאוד. התמונה הזאת לא כל כך מתחברת לתקופה שאנחנו מדברים, אבל בכל זאת היא ממצא חשוב שאנחנו רואים כאן. האבן הזאת היא אבן מיל רומית, מהתקופה הרומית. התקופה הרומית אנחנו כבר אחרי חורבן בית שני, אז אנחנו קפצנו די קדימה, לא כל כך שייך שוב לתקופה שאנחנו עוסקים בו. מדובר פה על כביש מירושלים לבית גוברין. הכביש הזה נסלל לכבוד בואו של אדריאנוס קיסר, שחיק תמיה, לארץ ישראל. ואדריאנוס, שהיה שונא יהודים, הגיע לארץ, סללו לכבודו כבישים, והוא עשה פה כל מיני מהפכות שגרמו למרד ברקוך ומרד ברקוזיבה, שאנחנו בעזרת השם נשאיר את זה לזמן אחר. אבל עברנו על זה, החלטתי להכניס פה את השקופית בכל זאת שוב, למרות שהוא לא קשור לזמן שאנחנו מדברים בו. אז היינו פה באזור של ירמות, סחוב והזיקה, ואנחנו ממשיכים דרומה לערים מרישה ולחיש. נתחיל עם מרישה. אני לא, כשאני מצטט פה על ערים, אני לא מצטט על כל עיר, כל מה שיש, כי לא נגמור. אז אני נוקט כמה נקודות חשובות. ורחבעם הוא הבן של שלמה. ובימי שלמה הוא לא מבצר את הממלכה בצורה מצומצמת, אצלו יש שלום, הוא שולט גם על הפלישתים, כולם מביאים לו מנחה, כל ימי חייו, אין לו בעיה. אבל אם מות שלמה, ממלכת יהודה הצטמצמה. היא הצטמצמה מצפון, כי ממלכת ישראל פרשה. וגם הפלישתים כנראה גם הרימו ראש, וכבר לא תחת שלטון ישראל, או לא כפופים, ואז בא רחבעם, והוא מבצר כל מיני ערים. לא נעשה פה מפה של הביצורים, אבל הביצורים הם מתוכננים, הקו הביצור מתוכנן. אני רק מצביע פה על שמות שברשימה, כל אלה שמות שבולטים, הם מקומות שאנחנו עוברים במסלול וראינו. אז בית לחם, סחו, עדולם, מרישה שאנחנו נדבר עליו תכף, זיף ליד חברון, לחיש, הזיקה, צורה, חברון, כל אלה מקומות שאנחנו מכירים ואנחנו עוברים עליהם במסע הזה. אנחנו פה במרישה, זאת אחת הערים שרחבעם ביצר, וכאן אנחנו מסתכלים על הביצורים של מרישה. איפה נמצאת מרישה היום?
יש גן לאומי בית גוברין, ובתוך בית גוברין זאת השם הרומי של העיר, שמוזכר גם בחזל בכמה וכמה מקומות, אבל העיר התנכית הייתה מרישה. יש שם תל סמוך, ובבית קברות, מרת קבורה הסמוכה, יש שם כתובת ביוונית עם השם מריסה. אז אם יש איזשהו ספק האם באמת מדובר במרישה, אז אנחנו יודעים שמדובר במרישה, כי השם מופיע על קיר של מערת קבורה. אז כאן אנחנו רואים פה שרידים של ביצור, והביצור שאנחנו רואים פה בקדמת התמונה היא מיוחסת לביצורים של רחבעם מלך יהודה. כלומר, התאריך של זה, זה הביצורים של רחבעם מלך יהודה, שהוא הראשון שבעצם מבצר את הרי השפלה. בזמן שלמה, היישוב היהודי בשפלה מועט, וכאן הוא מבצר את הערים, ראינו את הרשימה השלמה של הערים שהוא ביצר, ואחד מהם זאת העיר מרישה.